אימא'לה. הוא גוזר וקטן. לא. וואי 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 וואי. שום דבר. אמא תגזרי לו טלטל, לכי. לא הרבה, אלון. היא צריכה לעשות צורך. לא, טיפה. נו, שקט, זה על וידאו, חופרים. אמא, לכי תספרי לו טלטל. שעביות רוצה? אלון. זה מזמן. לא נתן. תגיד. שיפרו אנשים לצחקה. יש הרבה מקום לסמך. אני ארוג אתכם, אתם גוזרים לו את כל הטלטלים היפים. לא, אנחנו נגזור לו רק טיפה. יוני, כפרה שלך, תשמרו את זה. רק טיפה. תותי חתית.